תראו, אני עומד היום בפניכם פה, כמובן בפעם האחרונה, כיושב ראש המפלגה. כמו שאתם יודעים, בבחירות הקרובות ליושב ראש בחרתי שלא להתמודד. בחרתי גם שלא להיות חלק מהרשימה לכנסת הקרובה. וברמה האישית, לקחתי אחריות עד הסוף, כמו שאומרים. ודווקא... ודווקא מהמקום של מי שלקח אחריות, דווקא מהמקום הזה חשוב לי לשתף אתכם בכמה מחשבות. ואני לא אומר את הדברים כדי להסיר אחריות. קיבלתי מכם מהוועידה סמכויות ניהוליות מלאות, וכפי שגם כתבתי לאחרונה, ואני אומר, אני נושא באחריות לתוצאה. הייתה לצידי נבחרת, אבל אני אחראי. אני רוצה לפנות מכאן... אני רוצה לפנות מכאן לחברי מפלגת העבודה בכל הארץ, לפעילים ולתומכים הרבים, ולומר לכם תודה מכל הלב. מכם שאבתי את הכוח ואת האמונה, ואליכם אני מחזיר את המנדט שניתן לי. תודה רבה.